Asfun Yisroel v'yoiskin Oy v'yoiskin b'simcha satoiru זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים ונתן לנו תורת אמת. עומדים אנו במעמד גדול ונשגב לכבודה של תורה, מעמד סיום הש"ס, בייחוד של כל בוגרי ישיבתנו המעטירה, ישיבת רינת התורה. אומרת תנא דאליהו כל השונה הלכות בכל יום הובטח לו שוב מן העולם הבא. הסיום הוא שנאמר הליכות עולם לא, אל תקרא הליכות אלא הלכות. זה הסיום. כל השונה הלכות בכל יום, העיון יעקב במקום אומר כמה הלכות? צריך לשנות 100 הלכות, שנאמר מה השם אלוקיך שואל מעמך, אל תקרא מה אלא 100. אז הנה יעקב אומר שצריך לשנות כל יום לפחות 100 הלכות. על זה המשנה מתכוונת, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. הדרן הלך תלמוד בבלי והדרך עלן. דעתן הלך תלמוד בבלי ודעתך עלן. לן תנשם מנך תלמוד בבלי ואת נשם מנן, לא בעל מהדן ולא בעל מדעתה. הדרן הלך תלמוד בבלי והדרך עלן. דעתן הלך תלמוד בבלי ודעתך עלן. בוגרי ישיבת רינת התורה ישמרם צורם ויחייהם בראשות ידידי וחביבי הרב הגאון רבי עזרא ניסן המחנך הדגול ישמרהו צורו ויחייהו. נבצר ממני להשתתף במעמד סיום הש"ס, אבל ליבי עמכם ומברך אתכם בהצלחה רבה ועלייה בתורה ויראת שמיים כראוי לחניכי הישיבה הקדושה רינת התורה, שמפורסמת בהצלחתה לגדל בני תורה ברמה נפלאה בכל העניינים, ובמיוחד ברכות לראש הישיבה שליטה שיש לו שמחה רבה לשמוע על הצלחת הישיבה, והשם יעזור שתרחיב גבולה בתלמידים בשפע רב בלי קשיים גשמיים, שכל עמלה יהיה רק בגידול התלמידים ישמרם צורם ויחייהם. מקום החתימה של מרן הגר"ש בעדני. בסייעתא דשמיא הנני לחזק ידי כל העושים והמעשים ויזכו עבור זה לשפע ברכות. מקום החתימה. יש לי התרגשות מיוחדת שאני עומד כאן, אני מעלה בזיכרון את הקשר המיוחד מאוד שהיה בין הסבא מרן זצ"ל לבין ייבדל לחיים טובים מורנו ראש הישיבה שליטה, הן מצד גדלותו בתורה והן שהוא ראה בו דמות מחנך מובהק שמעמיד בני תורה אמיתיים עם שיעור קומה גבוה. היה לו שמחה עצומה כל פעם שנפגש עם הראש שיבה שהגיע לישיבה. ראינו גם את הגדלות העצומה של מורנו ראש הישיבה שליטה, באיזה התבטלות ובאיזה הכנעה הוא עמד לפני הסבא מרן זצ"ל. כל דבר היה בא ושואל, כמו שהוא בעצמו הגדיר, שהוא עמד כמו שעומדים לפני האורים ותומים, בכזה התבטלות והכנעה, דבר שלא מצוי לראות גברי רבה עומד בכזה צורה. כשאנחנו בערב הקדוש הזה נושאים סביב עינינו ורואים פה בני התורה, בני העלייה שנמצאים כאן איתנו עכשיו, כולם כעדי תלבשי
ותקשרים ככלה, כל אחד ואחד מבני הישיבה, כל אחד ואחד מהיושבים כאן, ממאלה שלא נמצאים כאן, כולם הם עדי עדיים לישיבה הקדושה, כולם הם תפארת לישיבה הקדושה, מגדולם ועד קטנם, מהצעירים והמבוגרים, איש איש לפי מעללו, כל אחד הוא כתר ועדי לישיבה הקדושה לנצח נצחים. יהי רצון שנמשיך כולנו לקדש שם שמיים, נמשיך כולנו לשאת בגאון את כל מה שנחלנו בישיבה, להעביר את זה לדורות הבאים, לסובבים אותנו, למשפחות שלנו ולכל כלל ישראל. איסאי מורנו ראש הישיבה הולך להגיע עוד הוראת קבע כמניין רינת התורה 1276. עוד הוראת קבע כמניין בוגר, עוד הוראת קבע כמניין מוקיר 356, עוד הוראת קבע כמניין בוגר, עוד הוראת קבע כמניין מוקיר 356, עוד הוראת קבע כמניין הקורס הטוב 647, עוד הוראת קבע 350, עוד הוראת קבע כמניין הקורס הטוב 647. שהיום גוזרים עלינו, מה שהמציאות היום, תשובה לזה אין. לא מלחמות, לא הפגנות, לא שביתות, שום דבר. זה התשובה. זו התשובה. זו התשובה. להרבות תורה בקדושה ובטהרה. להרבות תורה במסירות נפש. להרבות תורה אמיתית. זו התשובה הניצחת. זו התשובה הניצחת. אנחנו לעולם לא נוכל לגבור עליה. פיזית לא נוכל לגבור. רוחנית כן. זה מה קורה בימים האלה? אז נדברו יראי השם רבותיי. על זה הבאנו את השוחר טוב שאומר שבני תורה שיושבים אלו לאלו ונכבשים אלו לאלו, הקדוש ברוך הוא מאיר עוונותיהם. מאיר עוונותיהם, נכבשים. שוקדים ועמלים בתורה. בורא עולם מאיר עוונותיהם. אברכים יקרים, זוהי אתם התשובה הניצחת. דרך הישיבה מאז ומתמיד הייתה. האופי, השאיפה שלנו האמיתית הייתה. איפה מקדשים שם שמיים? בכל נושא, בכל שטח. אברכים יקרים זה לא סוד. כשדיברו על הרעיון כאן, מה ואיך, אמרתי שום דבר. אם זה סיום ש"ס, והמטרה היא לקדש שם שמיים, זה הכנס הכי מוצלח בעולם, לא יודע מה. אם המטרה שלנו לקדש שם שמיים. ואני אומר, אשריכם, אברכים יקרים, זה מעמד, אי אפשר להגיד מרגש, זה מעמד שצריך יום שלם לעשות אותו, יום תורה, יום של תורה. זה בא בדיוק ביום י"ג, אחד, המלאכת השם יתברך. י"ג, בא בחודש תמוז, זמן תשובה, משמש ובא. אברכים יקרים, להמשיך בדרך,
להמשיך בעקשנות באותו מסלול, כפי שאמרתי בתחילה, זכיתם לעזר, תומך תמיכה מעולה, ברוך השם אני שומע מכל המשפחות, תמיכה מעולה, להמשיך הלאה, להתעלות ולגדול, גם כשיש צמצום, גם כשיש קושי, בכל המצבים, תומכים תמיכה מעולה להמשיך ולגדול. זוהי הדרך, אברכים יקרים, שתקרב לנו את הגאולה, זוהי הדרך לתת תשובה ניצחת לכל הרדיפות שלנו, זוהי הדרך שתיישר מסלול וקו לכל העקמימות וכל המדגם החדש שמייצרים אותו היום, ואז נזכה בעזר השם יתברך להיות בין אלה שמקבלים את פני משיח צדקנו, ונזכה להיות מאלה ומלאה הארץ דעה את השם כמים לאה מכסים, אמן ואמן. Hashem,